להעביר את זה לענן. אוקיי. בזה בסדר, תבחרי. כן, כן, כן. אז בחרתי, בסדר. ההקלטה כבר נמצאת אצל אפרים. אוקיי, אז טוב, הנה, אז אני מעלה שוב את הטקסט ואפשר להתחיל. אז אנחנו יכולים להתחיל. אז היום זוהי פגישת הזום שלנו, Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, פגישה מספר 90. היום ה-12 באפריל 2021. מכיוון שהתחלנו לקשקש 5:45, אנחנו שכחנו שצריך להקליט, ועכשיו זה כבר יותר מרבע שעה אחרי 6, מתחילים באיחור, וכדי לקצר, היום אנחנו קוראים סיפור של ישעיהו שפיגל, שהוא כתב בגטו לודג', שם הסיפור, אברשה גייט צום ניימן, סיפור שהוא כתב בגטו עצמו. לפני שהתחלנו להקליט, אני אמרתי שביום רביעי הקרוב, בעוד יומיים, אנחנו לא נפגשים, כי זה יום הזיכרון לנופלים במערכות ישראל, ואתם, חלק מכם יהיו עסוקים בדברים אחרים, אז הפגישה הבאה שלנו זה ביום שני בשבוע הבא. ועכשיו אנחנו מתחילים לקרוא את הסיפור של ישעיהו שפיגל. מדוע הפסקנו לקרוא את אברהם יהושע הסל? כי בפעם הקודמת דיברנו על ספרות השואה, הזכרתי 3 סיפורים ופואמות שנכתבו בגטאות ובמחנות, והיום אנחנו מתחילים לקרוא אחד מהם. אז בלה, אולי תתחילי, אוקיי. וכמו שתמיד, משפט ותרגום. כן. אוקיי. Abrasha geht zu Niemann, der Erzählung. Oh, weh ist mir, Herz sich ein, sagt mir, sie ist weit dort zu Niemann? Sagt mir, oi weh li, oi vavoi li, Herz sich ein, זה תשמעו או נשמע? תקשיב. תגיד לי, זה רחוק מכאן לניימן? כן, וזה ככה נפתח הסיפור, שהוא בעצם מונולוג, הזכרנו את זה בפעם שעברה, אני לא אחזור על הרקע של הדבר, והמילים האלה אומרת אישה שבזמן שהקימו את הגטו בלודג' מסתובבת ברחובות, וכל פעם שהיא פוגשת בן אדם בגטו, היא עוצרת אותו, היא פונה אליו, ואומרת לו, תקשיב אדוני, האם רחוק מפה אל הניימן? מכיוון שהיא בגטו לודג' והניימן הוא ברוסיה הלבנה, זה ברור שהאישה לא בדיוק יודעת איפה היא נמצאת. כי לשאול בלודג' האם זה רחוק לנהר הניימן, זה שם הנהר ברוסיה הלבנה, ברור שהיא או שהיא לא נורמלית או שיש לה רגש נורא מסעיר, רגש שמטלטל אותה, והיא out of her wits, איך שהיינו אומרים באנגלית. תמשיכי בזה. אוקיי. Sagt mir, אפשר weißt ihr, wo kann man sich begraben? תגיד לי, אולי אתה יודע היכן אפשר כאן להיקבר או לקבור? זיך בגרום, להיקבר. כן, להיקבר. זאת אומרת, המשפט השני במונולוג הזה מעלה
עוד רמה של אי שפיות של הגברת. שאלה ראשונה, איפה נהר שנמצא בבלרוס? והמשפט השני, אולי אתה יודע איפה אני יכולה להיקבר. זה נשמע כמו דיבור של אדם לא שפוי. איך היינו אומרים בארץ, מה פה קורה פה? מה קורה עם הדמות הזאת? מה קורה לה? מסתובבת ברחובות הגטו בהתחלת, זה אני אומר, בהתחלת הקמת הגטו בלודג', והיא יוצרת כל אדם, פונה אליו בגוף שלישי, היא לא אומרת כמו בארץ אתה, היא אומרת אדוני, אולי אתה יודע אם המרחק לנהר ניימן גדול, ואיפה אני יכולה להיקבר. זאת אומרת, כבר מן ההתחלה יש לנו פה מונולוג שאנחנו תוהים, אנחנו לא מבינים, כן? מה קורה עם הדמות הזאת שמדברת בלי להציג את עצמה, כן? אחר כך נראה שהיא לבושה בצורה לא מסודרת ולא מסורקת. עוד משפט בלן. Mit die dosige Wörter stell sie euch ob in Gas. Du hebst auf die... רגע, תראו. עם המילים האלה, היא עומדת, עוצרת אותך... היא עוצרת אותך ברחוב. זה כמובן כבר לא בעלת המונולוג, אלא זה המספר. אז שפיגל כאן אומר, במילים האלה, בשני המשפטים האלה, היא, אנחנו מבינים שזו אישה, עוצרת אותך ברחוב. כאן אנחנו עוברים להסבר של המספר. עוד משפט. Du hebst auf die Augen, zest. אתה מרים את העיניים ורואה. סליחה רק רגע, מה עושה כאן האופ אחרי שצלט? ומה הוא מוסיף לגבי השצלט עצמו? יפה. בלה, אולי את יכולה להסביר? שטלן זה להניח, להעמיד. להעמיד. או לעמוד, כן. כן, והאופ עושה כאן משהו פתאומי, כאן משהו... מהו הפועל? אופשטלן. נכון. שלמה, מה שבלבל אותך, שיש פרפיקסים שבזמן הווה הם לא לפני הפועל, אלא קופצים קדימה. כן? אז השתל תייכופ זה הפועל אופשטל, לעצור. אוקיי. הסברתי לך? הסברנו לך? אוקיי. כן. זה אפשר להגיד גם כמו שאתה מסביר, יחיאל, לעמוד באופן פתאומי. נכון. לא, כן. נכון. אמרנו שהפרפיקס אופ זה לעשות פעולה באופן חלוט, החלטי. כן? Okay. אז אתה הולך ברחוב, וזי שתל תייכופ. היא עוצרת אותך, לא נותנת לך ללכת הלאה, מפני שהיא רוצה להגיד לך משהו. כן. Afroi in älter, wer weiß, schwer zu wissen. תראו, אתם רואים בניגוד לאברהם יהושע השל, וזה הרבה יותר קל לכולנו, חבל שטליה לא נשארה, המשפטים קצרים וקל יותר לתרגם. בלה, עוד פעם תקראי את זה ביידיש. אפרוי, in älter, wer weiß... לא הבנתי את המילה הראשונה. אפרוי, אישה. אפרוי, כן. in älter, wer weiß, schwer zu wissen. אישה בגיל, מי יודע, קשה לדעת. זאת אומרת, שפיגל מתאר פתאום על מי מדברים, מי יוצרת אותו. הלאה. in ganzen eingehüllt in schwarzen, mit a lederner schwarzer Tasch hinter Ohren. אמירות קצרות, וכדאי לתרגם אותן במקום לקרוא. אנחנו פה אצל השל ולא בטקסטים קודמים. פה זה נורא קל. כן. זה משפטים קצרים.
Eingebildet in schwarz. עטופה לגמרי בשחור, Und mit הלדרנר שוורצר טש הינטרן אורם, עם תיק אור שחור מתחת לזרוע. נכון. Der Kopf verworfen mit der schwarzen Schal, על הראש זרוק לא. של verworfen, כן, כן, בסדר, תרגמת נכון מאוד. כן. על הראש זרוק של שחור, צעיף שחור, und Riber geworfen über die Achseln. וזרוק מאחורה על הכתפיים או על הגב, על השכמות. מעל הכתפיים. מעל הכתפיים. עכשיו תראו, קודם דיברנו, לפני שהתחלנו להקליט, על אנימציה. פתאום, אני לא חשבתי על זה, אבל עכשיו שבלה קוראת, אני חשבתי שהברשה גייטסום ניימן זה עוד דוגמה של סרט אנימציה, מכיוון שהמונולוג הוא מטלטל, גם את זה אפשר, וזה יותר קצר מאשר הסיפור של חני, גם את זה אפשר לעשות ממנו סרט אנימציה קצר, כי אתם ראיתם פה בתיאור של שפיגל על האישה שעצרה אותו, שהיא כולה לא רק לבושה בשחור, אלא גם עטופה בשחור, ויש לנו כאן רמז למה שיקרה אחר כך, אישה באבל. אבל על מה? עוד מעט נדע. שלמה, תמשיך. משפטים קצרים. ספונים, weiß und angeschwollen. לא אן. מה יש מתחת לאלף? ספונים, weiß und angeschwollen. לא אן. מה יש מתחת לאלף? angeschwollen. כן, תרגום. הפנים נפוחות. לא, כתוב וייס. הפנים לבנות ונפוחות. נכון. זאת אומרת, יש לנו כבר, אם אנחנו חושבים, ואני מציע לכם לחשוב על סרט אנימציה, יש לנו הקונטרסט, אישה לבושה עטופה כולה בשחור, אבל הפנים לבנים, כן? כמו לפני עילפון, כן? ונפוחים, אולי מבכי, נראה הלאה. מתערופ הנגדיקה טורבלח. תרגום. עם משהו שהוא תלוי כלפי מטה, אבל אני לא יודע מה זה טורבלח. טורבה זה when you go for shopping. מה? מה אומרת אנה באנגלית? באנגלית I don't know. It's טורבה. When you go for the shopping, you need something to take the sack. כן, אבל פה מדברים על הפנים. אז זה לא שופינג על הפנים, מה זה הטורבלח? אני חושבת שזה שקיות מתחת לעיניים. בדיוק. זאת אומרת, האישה כנראה או לא ישנה, או בכתה, ומתחת לעיניים יש לה כאילו נפיחויות, כן? שהם נראים כמו, איך אמרת, אנה? כמו... טורבה. כן, כמו שקיות. כמו שקיות. רבותיי, אילו הייתי אנימטור, יש לי פה טקסט קלאסי לציור. הלאה, שלמה. Die Augen wilde umruhige צוגסנה. לא כתוב צוגסנה. יש עין או יש צוגסנה. לא, אני שואל, אחי יצא, יש וו או עין? עין, צגוס. wilde umruhige צוגסנה. אוקיי, תרגום. העיניים, כן. wilde umruhige צוגסנה,
משהו שגושן זה משהו שנשמע. לא, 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 אתה עושה את הטעות שאסור כבר לכם לעשות אחרי כל כך הרבה פגישות. אל תקפוץ למילים שאתה יודע. המילה הראשונה זה וילדה. העיניים... זה פראי, העיניים פראיות. פראיות ומרויקה. חסרות מנוחה. נכון, צגוסנה. צגוסנה, זאת אומרת שפוכות. נכון, זאת אומרת לא ממוקדות, כן? לא ממוקדות, לא חדות. זאת אומרת, השורש הוא צגיסן. נכון. עכשיו רבותיי, הטקסט הזה, המעט שקראנו, זה האידיאל של אנימטור. יש לו פה כל פרט בדמות מתואר חומר לאנימציה. הלאה. Die Hand ist lange, היד. לא, תקרא עוד פעם ביידיש. Die Hand in lange, לא, bis zum Ellenbeugen. הלאה. schwarze Handschkes, לא שמאל. כתוב, לא, לא, לא. אתה שוכח שעין ביידיש זה לא בעברית. עין ביידיש זה שוורצה, זה לא שוורצה? כן, שוורצה, אבל שם. הנדקס. הנדקס נקודה. עד פה. Die Hand ist lange, היד היא ארוכה. לא. חכה, שלמה, רק טובה. השמש פה נותנת לי הפנים, אי אפשר לסגור? לא. אוקיי. Die Hand, נכון? ist lange, היד היא ארוכה. לא. תקרא עוד קצת. Die Hand in lange schwarze bis zum Ellenbeugen זה המרפק. נכון. תמשיך, לא... פה המשפט דווקא הוא ארוך. אם לא תקרא אותו עד הסוף, לא תוכל לתרגם אותו. אז הנה זה. תקרא עוד פעם את כל המשפט ביידיש עד הנקודה. Die Hand ist lange. לא is in lange. The hand in lange bis zum Ellenbeuge, schwarze Handschkes. היד לכל אורכה, עד המרפק, היא עם כפפות שחורות. רגע, שלמה, אם אני מדבר, אל תדבר. כשאתה מדבר, אני לא מדבר, אחר כך לא. Die Hand, הידיים, תמשיך. הידיים, לאורכן, עד המרפקים. לא. פה צריך נשימה ארוכה. Die Hand in lange schwarze bis Ellenbeugen Handschkes. הידיים in נמצאות בתוך הנדשקס, זו המילה האחרונה, בכפפות ארוכות שחורות עד למרפקים. איפה כתוב ארוכות? לנגה. לנגה. אבל זה לנגה הנדשקס. זאת אומרת, כפפות ארוכות ביז די אלבוינס, עד למרפקים. כן. המבנה של המשפט פה הוא קצת מטעה. תנסה לקרוא עכשיו את כל המשפט עוד פעם, מההתחלה עד הסוף, בלי לתרגם. Die Hand in lange bis zum Ellenbeugen schwarze Handschkes. In lange schwarze Handschkes bis zum Ellenbeugen. פה המילים, כן, הוא קצת הסדר שלהם מבלבל אותנו. אבל האם אתם, כשאתם קוראים את כל המשפט הארוך הזה, מבינים על מה מדובר? כן. יאיר, מה אתה אומר? כן? כן. שאני אמשיך? לא. לא. אני שאלתי אם המשפט כולו, כשקוראים אותו בנשימה אחת, הוא מובן. מובן, כן. מובן. עכשיו, תראו, מה שאנחנו עושים,
בטקסט הזה, זה קוראים יחידות קצרות שיש להן מובן. במשפט הזה היחידה היא לא קצרה, אבל אי אפשר לעצור עד לנקודה, כי אחרת אי אפשר לתרגם. אוקיי, שלמה. סליחה, מה זה הנצ'קס? הנצ'קס כפפות. gloves. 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 For the hands, yes? Yes. בונה. אוקיי. רנקביץ'. שלמה, אוקיי. המשפט הבא. שמואל דין פרקרומט, mit etliche weiße Teute Zell. לא, שלמה, רגע. שמואל דין פרקרומט. וו ביידיש איננו או בעברית. וו ביידיש זה תמיד הוא. שמואל דין פרקרומט. תרגום. הפה הוא עקום. mit etliche weiße Teute Zell. לא, דין. אתה עוזב מילה. דין פרקרומט. מה זה הדין הזה? לא יודע. דק. מי יכול לעזור? דק. דין זה דק. נכון? אתה יודע את זה, אני חושב. לא, דין זה... דין זה דק. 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 לא עבה. דלקו. אני חוזר ואומר, תשימו לב, כל פרט בגוף שלה מתואר בשביל האנימטור. שמאל, דו שמאל, הפה, דין פרקומט, מעוקם בצורה דקה. בצורה? דקה, בצורה לא עבה, בצורה דקה. מה שהיינו אומרים בלועזית... דין זה, כן, דק, כן. זה מה שהיינו אומרים באנגלית ריקטוס. מכירים את הביטוי ריקטוס? עיוות של הפה, פה מעוות. הוא מעוקם בצורה דקה, כמו עיוות, כמו מישהו שקורא לו בנפש משהו, שגורם לו שהפה לא יהיה פה נורמלי של בן אדם, אלא מעוקם כמו של אדם בלתי שפוי. הלאה, שלמה. mit etliche weiße Teute Zell. תראו. עם כמה שיניים לבנות מיתות. נכון. רבותיי, הטקסט הזה, אני רק עכשיו שם לב, זה אידיאל של אנימטור. לתאר אישה בגטו לודג', כולה לבושה בשחור, כנראה באבל, שאיבדה אולי, זה רואים אחר כך, מישהו מאוד יקר לה, שמסתובבת לבושה בשחור, העיניים שלה, איך אומרים בעברית? עם שקיות מתוך בכי אולי, עם פה מעוות, מתוך איזה רגש מצמית, כן? הלאה. ובפה שיניים מיתות לבנות, על הרקע של השחור לבושה. תמשיך עוד קצת, שלמה. Sagt mir, אפשר weißt ihr, wo kann man sich da begraben? בגרובים. אמור לי, אולי אתה יודע היכן אפשר כאן להיקבר? זאת אומרת, ברגע שבשורה השלישית או משהו כזה, היא חוזרת פעמיים על אמירה לא נורמלית. איזה אדם מסתובב ברחוב, אפילו בגטו, ושואל, תגיד לי אדוני, איפה אני יכולה פה להיקבר? האישה כנראה, לא כמו שאמרתי לכם בפעם שעברה, על סף האי השפיות, היא כמובן כבר לא שפויה מרוב צער כנראה. בעברית היית אומר התחרפנה.
זה עברית סלנגית. סלנגי שלא מבטא באופן רפואי את מה שקורה. עוד מעט תראו למה. יאיר. חגי. כן. רגע. חגי. שורה שלישית, את קטע שלישי, המשפט הראשון. Sagt mir, welche weiß, du kannst doch bekommen. Geh schon also herum von ihm der Früh und fragt etlichen und keiner will mir nicht aufhören. עד פה. כן. הולכת ככה, הלוך וחזור. לא. גיא schon also herum. רגע, קודם צריך להבין שיש לנו בעיקר מונולוג. האישה ממשיכה לדבר, היא פונה אל הסופר ברחוב, והיא אומרת לי, זוקטמיר, נכון? לא. גיישון... לא, יאיר, כתוב זוקטמיר. בתחילת המשפט. תחילת המשפט, כן, המשפט. Zogtmir, אפשר weißt du, wo kann noch Sinn, lieber Grund, זה כבר שלום אמר, אמור לי, אולי אתה יודע איפה אפשר פה להיקבר, כי גיישון הזוי הרומפון, אני הולכת ככה מסביב, כן. in der Früh בבוקר, ונפרג את לכם... לא, in der Früh, החל מהבוקר, היא כבר מסתכלת הרבה זמן, von in der Früh, החל מהבוקר, ונפרג את לכם ושואלת כמה, ושואלת כמה ואף אחד לא רוצה לענות לי. כן, עוד משפט. Gewalt Menschen. Ist Tage so schwer zu sterben? זה באמת כל כך קשה למות? יש רגע. שפיגל לדעתי הוא באומנות גדולה, מקדם את הקורא צעד אחרי צעד, גם בתיאור הפיזי, אבל גם בתיאור המהפך הנפשי. מה היא אומרת, יאיר? הליכטיקר יחזר... לא, תרגמת את המשפט שקראת קודם. Gewalt Menschen. Ist Tage so schwer zu sterben? מה זה Gewalt Menschen? כל כך שלמות. הליכטיקר יחזר אז... לא, יאיר. תתרגם מה זה Gewalt Menschen. Gewalt אנשים. מה זאת אומרת? Gewalt, בני אדם, היא פונה על בני אדם. Gewalt, Menschen. היא פונה, היא אומנם פגשה אדם אחד ברחוב, את הסופר, אבל היא אומרת, Gewalt, הצילו אנשים. היא פתאום אדם אחד ופונה כאילו לכל אנשי הגטו. הצילו אנשים, מה עוד? הסתכלי על זה שבוע ששטרם, זה באמת כל כך קשה למות. הליכטיקר, יחזה אז... לא ליכטיקר. מה יש מתחת לאלף? או. ליכטיקר. It's clear, it's clear. לא. יש קמץ. יאיר, רגע. או ליכטיקר. איך אתה מתרגם? או ליכטיקר. מה זה או? קודם יאיר, אחר כך נראה. או, זה חוי? לא הבנתי. מה זה או? זה אויבי או מה? לא? אני לא יודע מה זה. מי יכול לעזור? It's like, look. צריך לעזור לתרגם בקונטקסט של מונולוג. האישה מדברת אל הסופר, והיא אומרת, או ליכטיקר,
מי יכול לעזור לתרגם? או זה מין או. פנייה כזאת, זה... תקשיב לי, כן. נשמע לי. כן, זאת אומרת, יש כאן פנייה אל הסופר, או היא מושכת את תשומת ליבו, היא פונה אליו וקוראת לו ליכטיקר, איש נאור, איש מלא אור. גם פה השפה היא שפה של אדם מיואש, אדם שרוצה למות, והיא כל כך מיואשת שהיא פונה לסופר ואומר לו, או אדוני, איש מלא אור, אולי אתה תוכל לעזור. הלאה יאיר? ליכטיקר זה בהיר, כן? כן. כן, בהיר מלא אור, כן. יחזה עוז מתאייך כן מנרד, אני רואה שאיתך אפשר לדבר. נכון. סוגריים, sie hat mich fahren Arwürfelmantel, היא מחזיקה אותי בשרוול של המעיל. כן. יחזה אויס אויפן, ארנטלכן, אתה נראה לי כמו אדם ישר. נכון. אבייזמיר. לא כתוב מה יש? סליחה, וייזמיר זה וייזמיר, כן, אוי ואבוי לי. ירווייס, אתה יודע, סוגריים, זיקוק מיכון, פון אויבן ביז אורופ ונגיטה זיקט. זאת אומרת, היא מסתכלת עליי מלמעלה עד למטה ונותנת ונאנחת, נותנת הנחה. הנחה. נכון. זאת כל מה שיש בסוגריים, זה כאילו הסברים של שפיגל. הלאה. ihr sind doch im Ganzen ähnlich zu ihm, אתה לגמרי דומה לו. זאת אומרת, לאט לאט אנחנו מבינים שהאישה הזאת על סף השיגעון, או אולי כבר קרוב לשיגעון, חושבת שהאדם שהיא פגשה בגטו, האדם הזה שהוא הסופר, דומה למי שמת לה. לחצויים, תרגום. כלומר, הוא דומה לו, דומה כנראה לאדם שהיא איבדה, שמת לה. כן, הרי אתה דומה לו מאוד. כמובן שמכיוון שאנחנו יודעים שהיא במצב של ייאוש, אז היא מנסה לעכב אותו, לדבר איתו, למצוא איזה הצלה לנפשה, א', שיגיד לה מה המרחק לניימן בבלרוס, ב', איך אפשר להיקבר, ג', איך אפשר למות. טוב, אנא, תמשיך. אין לך, זאת אומרת, אבל לגמרי אתה דומה לו, ממש דומה לו. כן, אנא, תודה, רגע, אנא. זה סוף המשפט, כמו שתי טיפות מים. שתי דרופים וסר, זהו. זהו. שתי טיפות מים. כן. זהו? כן, כן. אנא, תמשיכי לקרוא. כן. wie zwei Tropfen Wasser. לא, תקראי עוד פעם את המשפט ביידיש. wie zwei Tropfen Wasser. Wasser אני יודע, טרופן אני יודע, wie אני יודע, zwei two, wie it's like, wie viel, how you are so similar to him, האדם שאיבדה, wie zwei Tropfen Wasser, כמו שתי טיפות... טרופן it's two drugs of water. כן, Wasser זה מים. אתה דומה לו כמו שתי טיפות מים. כן. הלאה, תמשיכי. zu mein Abrosch. אהה. אברושו. מה זה ברושקה? רגע, את המילים הקודמות.
to my abrosh. אברשה זהו המילה ברוסית לאברהם. Abraham, Abrashka, זאת אומרת, אתה דומה כמו שתי טיפות מים. This water to mine Abrashka. לאברהם שלי. אנחנו עכשיו מבינים שהיא איבדה מישהו יותר מאוד קרוב אליה, או הבן או הבעל שלה, ששמו אברשה. וכאן שפיגל לאט לאט מתחיל לפתוח את הסיפור של הטרגדיה של האישה הזאת בזמן הכניסה לגטו או לפני הכניסה לגטו. אישה שאיבדה מישהו מאוד יקר, אבל היא לא מחפשת אותו, מפני שהיא לא אומרת איפה אברשה שלי, היא אומרת איפה אני יכולה להיקבר, אני רוצה למות, מה המרחק אל הניימן. קרה פה משהו בנפש שלה, יותר מאשר לאבד מישהו קרוב. היא כבר רוצה למות, עוד לפני שהיא הולכת לחפש אותו. אולי היא יודעת שהיא כבר לא תמצא אותו? עוד משפט. כן, אבל אני לא יודע, זה אברשקה, זה it's her kid or some man? We don't know that. אוקיי. אנחנו... I thought that I don't know only. אוקיי. רגע, המונולוג הזה הוא, הייתי אומר, יש לו מבנה קלאסי, שלאט לאט אנחנו מתחילים להבין מהו הסיפור. אבל שפיגל לא מספר את זה פתאום, את כל הסיפור, אלא מתוך הדברים של אישה על סף השיגעון, או כבר בשיגעון, אם היא על סף השיגעון, או מתוך סערת נפש כבר בשיגעון, היא לא מספרת את הסיפור בצורה מסודרת, אלא אנחנו טיפין טיפין, לאט לאט, מתגלה לנו מה קורה. ולכן המונולוג הזה הוא גם סיפור מתח. אילו זה היה מסופר על ידי אדם שפוי, אדם לא משוגע, אז הוא היה מספר לכם את הדבר מההתחלה. אבל פה, מכיוון שהיא מעורערת בנפשה, אז היא לא מדברת בצורה מסודרת, היא מדברת מתוך סערת רגשות, ואנחנו מבינים את סערת הרגשות, גם איך היא לבושה, גם איך היא נראית, גם איך היא מדברת. אוצר בשביל אנימטורים. עוד משפט, אנה. To mein Abrascha, ihr hat nicht gekannt mein Abrascha. תרגום. Abraham, ihr hat nicht, לא, he is not, רגע, אנה, קודם את לא תרגמת את ההתחלה. to או mein, אברשה, איך את מתרגמת? for mein Abraham. מה זה אומר כאן? For my Abraham. She wants this water for mine Abraham, she asked. מה את אומרת? She is a beggar, people for the water for her Abraham. לא הבנתי את האנגלית. She what? She beggar, she asked for the water. For water? איזה water? the drops, the zwei dropped Wasser. It's not לא. she's not asking this water for the Abraham. לא. אנה צריך להסביר לה, כמו שתי טיפות מים, זה ביטוי אידיומטי ביידיש.
כשרוצים להגיד ששני אנשים דומים זה לזה, כמו ששתי טיפות מים דומות זה לזה. כן? זה לא קשור לאברשה, אלא לסימילריטי. זה אידיום. אבל פה כשהיא אומרת, מיין אברשה, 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 שפיגל מבטא סערת רגשות. כן? Her feelings are completely, איך היינו אומרים באנגלית? She's completely... over the top. over כן. the top, נכון. כן, היא לא שולטת ברגשות שלה. הלאה. Ihr hat nicht gekannt mein Abraham. תראו. Ihr hat nicht... לא, מה זה עיר, אנה? עיר זה... היא. לא. כאן יש לנו פנייה של האישה אל הסופר, עיר. היא פונה אל הסופר, אומרת, אדוני, לא הכיר את הברשה שלי? עיר פה זה פנייה לגוף שלישי של כבוד. כן, היא לא אומרת לו דו, אלא עיר. אוקיי. אבל היא אומרת לו עיר לשפיגל, לסופר. אם לא מבינים את זה, אז לא מבינים את המשפט. היא מדברת אל מישהו ברחוב. המישהו ברחוב זה הסופר ישעיהו שפיגל, והיא שואלת אותו, עיר, אתה אדוני, לא הכיר את הבן שלי? וכאן במשפט הזה יש לנו עוד דוגמה לשיגעון שלה. כל אדם שהיא פוגשת ברחוב, היא שואלת, לא הכרת את הבן שלי? את האברשה שלי? עוד משפט, אנה. Nicht gekannt mein Abraham. Gekannt it's the past from the kennt, kunt. כן, להכיר. He can't not for mein Abraham. כן, הלאה, משפט הבא. Nein, ihr Spost. Nein, no. Ihr Spost. Ihr Spast. Spaß ist Spaß. רק רגע, אנה. כתוב נין ויש סימן שאלה. יש פסיק. לא, זה פסיק. פסיק. אוקיי. נין זה, רק רגע. הנין הזה, פה במונולוגים, צריך להבין שמי שאומר את המונולוג, במקרה הזה האישה ברחוב בלודג', היא מצטטת את התשובה של הסופר. נין זה מה שהסופר עונה לה. היא אומרת, נין, לא, אתה אדוני אומר לא הכרת? בדרך כלל במונולוג כצורה ספרותית, האדם שמדבר הוא גם מזכיר את התשובה של הקהל שלו. זה מאוד חשוב הדבר הזה. בתוך המונולוג של המדבר, כי מה זה מונולוג? זה אדם שמדבר בעצמו, לפעמים או הרבה פעמים, הרי אדם לא מדבר לעצמו לבד, כי אז הוא לגמרי משוגע, במונולוג יש תמיד קהל, כן? והקהל מגיב, אבל במונולוג, מתוך החוק של המונולוג, התגובה של הקהל הרבה פעמים נשמעת בדברים של בעל המונולוג. האם אני מסביר את עצמי, רבותיי? כן. אבל אני לא יודע מה זה שפוסט.
Spaß. עוד מעט, אנחנו עדיין מדברים על הניין. Aha. אז הניין זה ציטוט אצל האישה, במונולוג שלה, של התשובה של הסופר. ניין, ihr Spaß. אתה אומר שלא, לא הכרת את הברשה שלי, ihr Spaß. אתה מתלוצץ. You are kidding. Spaß. Spaß. It's for You the are joke. kidding. It's joke. You make a joke. איך אתה לא מכיר את הברשה שלי? הרי אני כל כך אוהב אותו ומכיר. כולם הכירו אותו. זה יהיה בהמשך. אתה לא מכיר אותו, האישה מעורערת בנפשה. עוד משפט, אנה. סליחה, משפט. ihr hat im Jo gemusst kennen. עד פה. תקראי את זה עוד פעם ביידיש. ihr hat it mean אדוני hat... לא, סליחה. לקרוא עוד פעם ביידיש. בלי לתרגם. ihr hat im Jo gemusst kennen. kennen. תרגום. he was im... לא, אנה, המילה עיר, אם את לא מבינה את המילה עיר, לא תביני את המונח. דו. כן, אבל היא לא אומרת לסופר דו, היא פונה אליו בכבוד. עיר. ביידיש אפשר לפנות לאדם דו, אתה, או ביותר כבוד עיר, מה שאומרים אדוני, כן? אז היא פונה אל הסופר ואומר, עיר, אדוני, hot in gemusst kennen. You have to... נכון. To kennen, to do. To know. To know. למה היא אומרת שהסופר שהיא פגשה ברחוב היה צריך להכיר אותו? תמשיכי עוד משפט. סליחה, אבל זה יו. How we translate the יו? כן, היית צריך להכיר אותו. כן, as the can. אתה אמרת לי ניין. אתה אמרת לי, לא הכרת אותו. יו, it means yes, כן. אוקיי. Worem ist doch nicht ein Mensch in der Stadt. הלאה. Okay. Was soll uns nicht kennen? עד פה. אני חוזר. Worem es ist nicht ein Mensch in Stadt, was soll uns nicht kennen, אם אני זוכר. תנסה. Worem. It's to because. Yes, it's why. Because. אתה היית חייב אנה, אתה היית חייב להכיר את הברשה וורם, מפני because es ist nicht so, ein Mensch in Stadt, wo soll nicht kennen, תראו. It's not... לא, את מדלגת על המילה המנש, es ist nicht so ein Mensch. Because is doch nicht da. Because it's not nicht da. It's not. It doesn't exist a person in the city. Mention the person. לא מכיר אותה. עכשיו, ברגע שהאישה אומרת מה?
אתה לא הכרת את הברשה שלי, אבל אתה חייב היית להכיר את הברשה שלי, מפני שבעיר בלודג' אין אדם אחד שלא היה יכול להכיר אותנו. האישה, the woman is out of her wits. מה זאת אומרת? בעיר כמו לודג', עיר תעשייתית בפולין, עם עשרות אלפים של אנשים, איך יכול להיות שכל אחד מכיר את כל אחד? She is not in her, she is out of her wits. כל משפט כאן מראה שהאישה היא או בסף השיגעון או משוגעת, כי יש לה משפטים שהם לא הגיוניים. מה זאת אומרת? היא פוגשת אדם שהיא לא מכירה ואומרת, מה, אתה לא מכיר את הברשה שלי? כולם הכירו אותנו בעיר הזאת. בלודג'. טוב, מי עוד לא... טוב, אז ממשיכים עם הסיבוב. בלה. רגע, איפה אנחנו? Gozol still is the second part of the phrase. שטות, אני גמרתי שטות, עכשיו בוס. פה. לא, דיברנו על זה. גנן, נישט קנן. אוקיי, there was the point. בלה. אני ממשיכה? כן. אוקיי. Meine Brascha, sein Heich, sein Kopfhor, sein Gang. עד פה. אז בהמשך למה שהיא אומרת, אין אדם בעיר שלא הכיר אותנו. מהי הברשה? את הברשה שלי? הברשה שלי, הגובה שלו, כן. השיער הראש שלו, כן. ההליכה שלו. זאת אומרת, האישה כל כך באבל על זה שהיא איבדה את הברשה שלה, אנחנו עוד לא יודעים אם זה בעלה או בנה, אז איך אתם לא מכירים אותו? והיא לגמרי באופן רגשי, איך אי אפשר להכיר? איך הוא הולך, איך השיער שלו נראה, הלאה. Wir pflegen doch Aroisgehen zusammenständig. תומד zusammen. תראו. אנחנו נהגנו עם כך לצאת... לא עם כך, אלא הרי נהגנו. הרי. נהגנו הרי לצאת ביחד. לרחוב. כן. לצאת ביחד תמיד. נכון. תמיד ביחד. שטנדיק וטומד זה אותו דבר. נכון. טומד תמיד ביחד. בדיוק. פלגיך עם גרייכן ביז אות או דו. עד פה. אני נהגתי... לא. פלגיך עם גרייכן. מי יכול לעזור? אני הייתי מורגלת. לא. גרייכן, האישה, אנחנו צריכים להגיד לאנימטור, כן? צריך להגיד לאנימטור, ברגע שאתה מצייר איך האישה אומרת את המשפט הזה, אתה צריך לצייר אותה, כן? לצייר אותה, מרימה את היד, תסתכלו עליי, כן? ולהצביע על שפיגל, על הסופר, כשהיא אומרת, פלגיך עם גרייכן, הייתי מגיעה לו מבחינת הכובע. והגעתי לו עד כאן, היא מראה עם היד. הברשה הזה היה יותר גבוה ממנה, והיא כל כך באופן רגשי נתונה בזיכרון של הברשה שלה, כן? שהיא כבר לא... איך אתם לא מכירים? ראיתם אותם ברחוב? תמיד יצאנו ביחד, אני הייתי מגיעה לו עד פה, בטח עד לכתף, כי הוא היה גבוה ממנו. הלאה. ממלה,
פלגטר זוגן. או, אימא'לה, הוא נהג להגיד. זאת אומרת, הברשה זה הבן שלה. Du willst, will ich dich nehmen auf der Hand? את רוצה שאני אקח אותך? לא, לא, לא. את רוצה שאני אחזיק רגע, את היד שלך? רגע, ההבדל במשפט. אם היינו מתרגמים כמו שאת תרגמת, כן. את רוצה שכך, אז צריך להגיד דו וילסט אז עיר זולדיר. אבל פה לא כתוב אז, כתוב דו וילסט, ומה המילה הבאה? אני אקח אותך ביד. לא, לא, ביידיש. auf der Hand. לא, ich dich nehmen auf der Hand. לא שמעתי. דו וילסט, מה המילה אחרי דו וילסט? Du willst, will ich dich nehmen. אוקיי, את רוצה, אז אני אקח אותך. auf der Hand, הכוונה ביד שלי, אבל במובן של להרים אותה. לשאת אותה ביד. אשא אותה ביד, כן? בשבילו מספיק יד אחת כדי להרים את האמא שלו. זה בן כזה גדול, אנחנו יודעים שהם בנים יותר גדולים, יותר חזקים. כן, הלאה. הרלכת, אתה צוחק? היא פונה אל סיגל. האישה אומרת, הרלכת, היא פונה לסופר, ואומר, אתה אדוני צוחק על מה שאני אומרת? מה, שהבן שלי יכול להרים אותו ביד אחת? אתה צוחק? הלאה. אוי ווי, זמיר, ist doch gewesen so stark, הגיבר. תראו. אוי ואבוי לי, הוא הרי היה כל כך חזק, גיבור. למה היא אומרת אוי ואבוי באמצע הדיבור על הבן שלה והתיאור של חוזקו? לי יש הסבר, לכן אני שואל. כי שפיגל עושה פה מעשה אומן. מה זה האויבי הזה? הרי היא מתארת בגאווה רבה את הבן שלה החזק שמוכן ומסוגל להרים אותה על יד אחת. מה זה האויבי? פתאום. שמשהו קרה לו, משהו היום ונורא קרה לו. לא קרה לו, קורה לה שהיא כנראה מודעת שהיא כבר לא תראה אותו יותר. היא מתאבלת תוך כדי שהיא מתגנדרת בבנה. יש כאן איזה ערבוב של סוגי רגשות. מצד אחד היא גאה בבן שלה, מצד אחר ברקע של דבריה נמצא אותה חוויה נוראית שהיא עברה, ואנחנו עוד לא יודעים מה היא, והחוויה הנוראית תבוא בסוף המונולוג. עוד משפט. אז פלגט mich annehmen vor der Hand hat sie mir wehgetan. תראו. כאשר הוא נהג, אז זה שוב, להרים אותי על היד, annehmen? או לאחוז. annehmen זה לאחוז? כן, נמן זה לקחת, אבל annehmen כאן זה לאחוז. אז כשהוא נהג לאחוז אותי ביד, להחזיק אותי ביד, לא להחזיק. לאחוז. היא מדברת על המגע הראשון כשהבן היה מוכן או ללכת איתה ביד או להרים אותה, אבל לפני שהוא ירים אותה. כן? hat sie mir wehgetan. היא מאוד כאבה לי. היא כאבה לי. הבן שלי היה כל כך חזק, כשהוא היה רק נוגע בי, היה אוחז ביד, אולי כדי להרים אותי, אולי כדי ללכת איתי יד ביד, כבר כאבה לי. הבן שלי היה גיבור גדול. היא משחזרת את היחס של הבן אליה ושאליה אל הבן, על רקע איזה אסון שקרה.
יש פה איזה ערבוב של רגשות, ושפיגל עושה את זה בצורה, לדעתי, אומנותית ביותר. זה כאילו הוא מנגן פה שני מוטיבים בבת אחת. הברשה, זוגיך, לא זאופת. תראו. הברשה, אני אומרת, תניח לי, תעזוב. כן. תשחרר את היד, כואב לי. כן. כן. סטוט וי, זה כואב. כן. פלגטר מיך אופלוזן ונפלגט מיך קושן. והוא היה עוזב אותי, נוהג לעזוב אותי ולנשק אותי. והיה מנשק אותי, כן. זוג איך אים. קינד לבן, סיס דוח נישט שיין אין מיטן גס. תראו. אני אומרת לו, חיים שלי, קינד לבן. כן. ילד חיים שלי. זה לא יפה באמצע הרחוב. כן. עוד משפט. סתם פון דר הוילר הויט ארויס. תראו. הוילר, מה זה הוילר? יש ביטוי אידיומטי, פונדר, הוילר, הויט, ארויס. אוקיי, מה זה? עכשיו אנחנו נסביר מילים, אחר כך את הביטוי כולו. הויט זה האור. סקין. הויל זה האור החשוף של הגוף. פונדר, הוילר, הויט, ארויס, באופן מילולי, לפתע פתאום. כן? זאת מהאור החשוף החוצה פתאום, לפתע פתאום. אז כמו פלוצם. מה? כמו פלוצם. כמו פלוצם, בדיוק. קוק, מנשן מיינן גוט וייס ווס. תסתכל, אנשים חושבים מי יודע מה. זאת אומרת, שהוא מנשק אותה ברחוב. נער צעיר מנשק אישה זקנה, מי יודע מה? הלאה. זוגטר, מה מלא? חל דיך טרוגן auf die Hand und sollen alle Menschen sehen. תראו. הוא אומר, אימא'לה, אני אקח אותך על הידיים, אשא אותך על הידיים, ושכל האנשים רואים. יראו, כן, זאת, כן. הלאה. Und eider was wenn, habt ihr mich auf seine starke Hand, ולפני מי יודע מה, זאת אומרת, eider was wenn, כן, ולפני שהיא מספיקה להגיב, כן, כמו שאת אומרת, מי יודע מה זה, לפני שהיא מספיקה להגיב, מיד, חפטר מיכוי זיינהנד. הוא תופס אותי עם הידיים החזקות שלו. עוטף אותי על גבי ידיו, כן. הוא נרטרוגט מיך אזוי איבר דרגס. והוא נושא אותי ככה לאורך הרחוב. יפה. איבר. שלמה, תמשיך. Laufen doch Menschen on, gewandt, הברוש-מוטר חלושת. אוקיי. רצים דוח מנשן. לא, זהר. פה יש לנו שוב פרפיקס שקפץ קדימה. תנסה לגלות מהו הפועל. הפועל הוא אנלויפן. אונלויפן, למה אונלויפן? יש קמץ. מה זה אונלויפן? לויפן זה לרוץ. אונלויפן זה רצים במהירות. לא. מי יכול לעזור? לויפן מנשן און. באים בריצה אנשים. כן, אבל האון הוא פרפיקס שפירושו לעשות את הפעולה הרבה. אונלויפן, הרבה אנשים באים בריצה.
הרבה אנשים באים אונלויפן. זה כמו, תראו, המילה ורפן זה לזרוק, נכון? ורפן. ורפנשטיינר זה לזרוק הרבה אבנים. האון יש לו פה עניין של גודש בעשיית הפעולה. גם כשאנחנו אומרים שרייבן, לכתוב, און שרייבן זה לכתוב הרבה, זה לא לכתוב משפט או שניים, און שרייבן אבוך, כן? האון זה עשיית פעולה בגודש גדול, או למשל שריין, לצעוק, der Tate hat ungeschrieben auf sein Sohn, האבא גער בבן, אונשריין, לצעוק בגודש הרבה. אז כאן, מנשן לויפן און לויפן מנשן, רבים אנשים שבאים בריצה כשהם רואים איך שהבן נושא את האמא על ידיו, כן, ומה קורה שלמה? והם צועקים גוואלד, הצילו, אברשס מוטר חלשת, אמו של אברשה התעלפה. חלשת. התעלפה. לא. מתעלפת. מתעלפת, הקהל רואים אדם צעיר נושא על ידיו אישה זקנה, אז הם לא מבינים שזה מתוך האהבה של הבן לאמא, אלא כנראה שהזקנה התעלפה, ומישהו, כן, מנסה לשאת אותה אולי לבית חולים. אוקיי. לאחטר מיין אברשס, צוחק לו אברשה שלי, כן. und ich schäm sich הרויס קוקן zu Menschen. ואני מתביישת להביט אל אנשים, החוצה לאנשים. למה? הרויס סוקוקן. כן, למה הרויס קוקן? למה צריך להביט החוצה? זה התרגום נכון, אבל למה הרויס קוקן? זה הרויס צוקוקן. בסדר, אז אני מתבייש. לא? לא, אז באמת נשאלת השאלה, מה ההבדל בין קוקן להרויס צו קוקן? ההבדל הוא גדול מאוד. קוקן זה להסתכל, והרויס קוקן זה להסתכל מתוך מקום מסתור. אז למה כותב שפיגל הרויס קוקן? שהאמא מתביישת להסתכל החוצה לאנשים. כי היא על הידיים שלו. נכון, וכי היא, איך אומרים, מחונפת בידיים, כן, כאילו בהיחבא, ואז היא צריכה להפנות את הראש, ולהסתכל על האנשים מה קורה, מה פה קורה. הראש תקוקן, כן. תמשיך. ואיזדוך הבושה, הבישה. הבישה זה בדיאלקט שלך. בסדר, יהודים מדרום רוסיה אולי אומרים הבישה. אצלנו היו אומרים בישה וחרפה. נכון, בדיאלקט שלכם, אבל אנחנו הליטאים אמרנו הבושה. הלאה. איזדוך הבושה, ויזוקטיר, אפשר נישט, ומה אתם אומרים? יכול להיות שזה לא כך? מה זה אתם? למה היא אומרת ויזוקטיר? אתה, היא מדברת אל מישהו, אל האיש שאיתו היא מדברת. נכון, זוהי פנייה של כבוד. במקום להגיד ווזוקסטו, כן? או ויזוקטיר, כי היא לא מכירה אותו, את הסופר שפגש אותה, שהיא פגשה ברחוב. עוד משפט. wo ist dein stolzer Kopf? stolzer Kopf? לא, רגע. איפה שלך? לא. stolzer Kopf, אני לא יודע מה זה. לא. בואי נראה מה היחידה. תקרא עוד כמה מילים. wo ist dein stolzer Kopf? wo ist dein stolzer Kopf? Seht, sie nimmt Arois von der Lederer Tasche פוטוגרפיה, זה תקוק,
קראת, רגע, שלמה, wo ist dein stolzer Kopf או sein stolzer Kopf? dein stolzer Kopf. עדיין, פה האישה הרי מעורערת בנפשה, והיא פתאום עוברת לדבר לבן שלה שאיננו, כי היא אומרת, wo ist dein stolzer Kopf? בני, איפה הראש הגאה שלך? אבל היא לא מדברת אל הסופר, היא מדברת אל האברשה שלה, אבל האברשה שלה איננו. היא פה מערבבת, היא כאילו מדברת על מישהו שחבל שהוא איננו, אבל כאילו יש... אני חושבת, סליחה רגע, אני חושבת שהיא מדברת כאן אל עצמה. איפה הראש הגאה שלך? יפה. בהמשך של המשפט אפשר להבין למה. לא, רגע. את רוצה להגיד, בלה, שהיא אומרת איפה הראש הגאה שלך, של עצמה? כן. אתה תראה לפי המשך המשפט למה אני חושבת את זה. אני חושב שלא אגיד למה, ועוד מעט נראה מי צודק, או מי מתקרב, כי היא מוציאה מיד תמונה כדי להראות את בנה. נכון, אז היא אומרת איפה, כאילו, מדברת אל עצמה, מה, אין לך תמונה להראות? איפה הראש הגאה שלך? איזה מין... מה זה שטולצר? גאה. But it doesn't make sense. מה קשור להראות תמונה עם ראש גאה של האמא? שהיא תוכל להתגאות בבן שלה, להראות את התמונה, כמה הוא יפה, כמה הוא מוצלח. סליחה, שטולצר בא מהמילה פלדה, ראש פלדה. מה אתה אומר, יאיר? אני שואל אם שטולצר יכול להיות ראש גאה, אבל גם יכול להיות כאילו פלדה, חזק, שטל, פלדה, שטולצר. לא, שטולצר גאה. הוויכוח שלנו כאן באינטרפרטציה, האם היא אומרת, וויז דיין, היא לא יכולה להגיד על עצמה, היא לא, עד עכשיו, היא לא דיברה עם מודעות עצמית, רק מתוך רגש. אנחנו מבינים מה קורה אצלה בנפש, לא מזה שהיא עושה רפלקסיה ומדברת על עצמה. לכן אני חושב שהיא כאילו מדברת אל בנה, אבל אנחנו לא נעשה מזה קונפליקט בינינו. את אומרת כך, אני אומר כך, נמשיך. כן. מי קורא? כן. אני קורא. זאת, sie nimmt der Reus von der Lederner הפוטוגרפיה. היא לא הרבה ממך. עין זה לא A וזה לא A, אלא A ביידיש. זה נמת הרויס פונדר. ליידרנר טש. לא כתוב לי, כתוב לדרנר אני חושב. ליידרנר. סליחה, יש עין או אין עין? יש למד עין, דלת עין, ריש נון עין ריש. אז למד עין זה לא לי ולא לה, אלא לדרנר. לדרנר, כן. כן. לדרנר טש, הפוטוגרפייר. פוטוגרפיה. תראו. היא מוציאה מכיס האור תמונה. טש זה תיק האור, כן. זאת, גיטה קוק, וירות אויס גזל. ראה, שלח מבט, איך הוא נראה. איך הוא נראה. בגלל זה אני מדבר על השטולצר קופ. איך הוא היה נראה. איך הוא היה נראה, כן. הוא היה, רגע, היא אומרת וירהוט אויס גזל, או ויר זה? מה? וירהוט אויס גזל. הנה, כאן שפיגל מגלה על ידי פועל עזר בזמן עבר, שהיא מבינה
אבל היא לא מודה בזה שהוא כבר לא קיים. עוד משפט? רגע, לא כל כך מהר. לא, זה יותר מדי גבוה. אוי, לא סליחה הבנתי. רגע, סליחה. אחרי wir hat euch gesehen, תמשיך ביידיש. euch gesehen? Das ist meine Brascha. אודוס איזר meine ברשה. הנה זהו הברשה שלי. עוד משפט? כן, אני רוצה רגע לעצור. הסיבה שהעליתי את הטקסט, אחרי דיין יש הפניה להערת שוליים, ואני מסתכלת למטה, אני רואה, כתוב ככה, בכתב היד, דיינר. הוא לא כתב דיין, אלא דיינר. אז תקראי את המשפט עם דיינר. wo ist deiner stolzer Kopf? אז זאת הערה שלי. הרי אני לקחתי את הטקסט הזה מתוך ספר שלי על 16 סיפורים שפענחתי מכתב יד. זאת הערה שלי. אוקיי. הערה הזאת מוכיחה שהיא מתכוונת לראשו הגאה של בנה. עכשיו, למה אני בכל זאת בטקסט כתבתי דיין, ולמה כתבתי הערה? זה כל ההערה או כתוב עוד משהו? לא, זהו. אוקיי, עכשיו, מבחינת מבנה של משפט ביידיש צריך היה להגיד דיין, כן? אבל שפיגל כתב דיינר, אז אני שמרתי בהערה את הניסוח הלא תקני, שמוכיח שהראש הגאה, האמא מתכוונת של הבן, אבל מבחינת של מבנה משפט, צריך היה לכתוב דיין. עכשיו הבנתי. לא זכרתי את ההערה. כן. תשמעו, את הספר הזה פרסמתי ב-1993. כמה שנים עברו, אלוהים ישמור. שלום. עכשיו אנחנו גמרנו, כן? מה? כן, 7:33. אז גמרנו. אני ידעתי שאם נרצה לקרוא את המונולוג כמו שצריך, זה לא ילך מהר, אבל קיוויתי שמכיוון שהמשפטים קצת יותר קצרים, זה ילך יותר מהר. בלה, כמה עמודים קראנו? אחד? קראנו 1:15. אוקיי. זה 4 עמודים. 1 וקצת. הסיפור זה 4 עמודים, אין מה לעשות, אבל אני חושב שזה טוב שאנחנו הולכים קצת יותר לאט, מכיוון שעד שאנו לא תבין שהמילה עיר זה פנייה, זה כבוד, תלמדו, היא לא תוכל להבין. אוקיי, אז... סליחה, how you pronounce the name of the author? מה את אומרת? שפיגל. שפיגל? ישעיהו שפיגל, כן? מגטו לודג'. הוא כתב את הסיפור הזה בגטו. אני יודע, עכשיו אני יודע, כן. אני קיבלתי ממנו את כתב היד, וזה פיינו. אוקיי, אז אנחנו נפגשים בפעם הבאה, לא ביום רביעי, אלא כי ביום רביעי זה יום הזיכרון לנופלים במערכות ישראל, ואנחנו רק נפגשים ביום שני בשבוע הבא. So we have the free. Yes, we're not going to meet on Wednesday. אוקיי. אז להתראות. להתראות, תודה רבה. תודה רבה, שלום ולהתראות. יום תודה רבה עצמאות לכולם. שמח. חג שמח. חג שמח. ביי ביי. שלום לכולם. חג עצמאות.